כל בוקר את קמה עם אותה כוס קפה, מיד טוחנים לך מתוק מה יפה. אין לך רגע אחד לחשוב מה נכון בשבילך ומה טוב. אם במשך היום יש קולות קורבים מרשים מסביבך כל כך מטרידים, מציל לך פתרון חדשני ופשוט, כניסה קצמר גפן גדול בחנות. שימי קצמר גפן בתוך האוזניים שלא תשמעי את השטויות. שימי קצמר גפן בתוך האוזניים, נסי מה יכול להיות. וכששקט באוזן תראי כמה קל לשמוע בלב, בריאות ובכלל, לדעת פתאום מה נכון וברור. כיסק צמר גפן, לא רק אדום. שימי סק צמר גפן בתוך האוזניים שלא תשמעי את השטויות. שימי סק צמר גפן בתוך האוזניים, נשים קפה.